הליגה הלאומית, אם המושבות מוכנה ומזומנה, מחזור מספר 3, בערב הזה הפועל פתח תקווה והפועל כפר סבא נפגשות. הנה כדור עומק לאוס פרץ, אנחנו יודעים כמה הוא מסוכן. אוס פרץ מעל השער, מצב מסוכן ראשון לאוס פרץ שגדל במכבי פתח תקווה אבל מרגיש כאן בבית. 2, טוב לפרץ, האם זה הראשון? בקר יוצא מצוין ומונע פעם נוספת, מקודם זה היה מעל המשקוף, עכשיו בקר, קרן שנייה להפועל כפר סבא, לא מסוכן, זה טוב וזה 1-0. מה אומר הקפה? הקפה מורה לאמצע כמובן, הכדור הזה עובר, 1-0 להפועל כפר סבא, זה קורה בדקה השביעית. הנה הזדמנות, זיקרי שם שם את הרגל והכדור הזה לחוץ. פרדו הולך על ביתה לשער, כדור מצוין שלו, איזו ביתה אדירה, עומר קץ במקום. ועכשיו הכדור של רוזן, איזו החמצה שם של פרדו, אני לא מאמין איך הוא לא הגיע לכדור הזה, וכמעט ה-2-0. וגם הזה, אוי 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 אוי, הפועל כפר סבא טוריאל משגר בומבה לחוץ. הנה רוחנה, רוחנה מכניס טוב, קטאבי, זה בעמוד, איזו החמצה של גל קטאבי, הפועל כפר סבא כמעט כמעט מכפילה, איזו החמצה גדולה. ברחוק אבובקר ברי, פרדו, עדיין פרדו מחפש שחקן בלבן פנוי, איימן עלי, והנה זה בא, אבובקר ברי נעצר אצל עומר קץ. הבא, בקר, עכשיו ההזדמנות, והכדור הזה לקרן, היה כאן מצב מצוין עם הביתה של מתן פלג. זה כדורגל יש בדקות האלה. כדור עומק לפרץ, פרץ עושה את ההטייה, אין נבדל, אין נבדל, אין נבדל, גם אין כלום. בקר פשוט מקבל כדור במתנה. רז שטיין, ירדן כהן, וואו. לשטיין! בקר כבר אמרנו, נכון? פישלר. פלג. זה הכל! הפועל כפר סבא עם ניצחון גדול הערב כאן במושבה על הפועל כפר סבא. דקה שביעית אליאן רוחנה. ניצחון שני לעומר פרץ והשחקנים שלו.